בית, עם מטרה ברורה, לחיות. הנה הסיפור. הוא אמר לי, חד משמעית, יש לך חפלה ניוונית, ואני עוד לא היה לי ברור מה זה, וכתבתי, התקשרי אליי עם שאלות, אני התקשרתי אליו, ואמרתי שלום, או שלום, יש לך מה שלומך? אמרתי, אני בסדר, אבל אני מבינה שאני קצת בצרה. אמר לו, את לא בצרה, תכתבי צוואה. נסו בדקות הקרובות להניח למונחים כמו כניעה ורחמים עצמיים, ואמצו דווקא אחרים. נחישות, מאבק, בעצם לא מאבק, מלחמה. מלחמה של אנשים שלא רוצים למות. ואני שאלתי למה אני צריכה לכתוב צוואה, והוא כתב לי, הוא אמר, את צריכה לכתוב איך את רוצה למות? אמרתי לו, אני בכלל לא רוצה למות. ותודה רבה, מאוד הודיתי לו. סגרתי את הטלפון, הוא אמר לי שאני הולכת למות, אז הלכתי למות, ואני מאוד פייטנית, והלכתי למות. כן, עד עכשיו לא הייתה כאן בכלל שאלה של חיים או מוות. בכלל לא היה מפגש כמו זה שלפניכם. עד עכשיו רבים מחולי ה-ALS הקשה במחלות הניווניות היו מבקשים למות. לקצר את הסבל. עכשיו הם יושבים יחד, מתחרים בזמן שהולך ומתקצר, ורוצים לנצח. איזה יום קמתי ואמרתי, לעזאזל, אני חושבת אותם סרט, קראו לו של מי החיים האלה לעזאזל, וברור לי ששלי הם לא של שום פרופסור ושל שום, הם שלי נקודה. מחלה שתוקפת תאי עצב מוטורים, מחלישה שרירים, הקצב של המשתנה, אף אחד מהחולים לא יודע על איזה חלק היא תשתלט מחר. כך עד שיתוק מוחלט, עד מוות. מחלה הרמומית, גם כשהגוף כבר משותק, גם אז היכולת השכלית לא נפגעת, כל הזמן מודעים למצב. שעזוב פעמיים לבקר את זה שידענו יש לי עוד ילדים הקטנה בשלוש רוב הזמן החבורה הזו שיודעת שזמנה קצוב לא בונה על חסדי שמיים כשנודע לאביחי בן 29 שהוא חולה ב-ALS הוא מפסיק את לימודי מנהל העסקים בהרווארד בארצות הברית הוא בא להעתיק את כל מה שכבר למד שם לתוכנית שתציל את חייו. אני שרד את המחלה הזאת בצורה אישית. פה קרב אישי ביני לבין הילד. הראשון שאנסה, שני אלך לקבר. דוד כהן הוא הראשון שבעצם הבין שעוז רוח לא מספיק. שבמלחמה כמו במלחמה המודרנית, צריך טכנולוגיה, צריך מחקר, צריך קודם כל כספים. שנייה. מי שהקים את העמותה לפני כשנתיים כדי שתקדם את המחקר, הולך היום ונחלש. באפפיים שרק אותם הוא מצליח להניע ומדבר, מאשר בהנהול אות אחרי אות, וכך לאט לאט, בעזרת רצף של נימונים, יוצאת מילה, נוצר משפט. כאשר הקמנו את העמותה, לא חלמתי שיהיה כזה קצב. החלום שלי היה ונשאר לחקור את המחלה בארץ, מאחר וכאן יש לנו את מיטב המוחות. כאשר אתה מדבר על 400 חולים במדינת ישראל, לגביהם זה לא, לגבי חברות התרופות, זאת לא אוכלוסייה שכדאי להשקיע בה. לכן הגדירו למשך שנים את מחלת ה-ALS כמחלה יתומה. פשוט באנו מצד אחד לחוקרים, אמרנו להם, יש לנו כסף למרות שבהתחלה לא היה לנו. יש לנו כסף, אתם רק תגיש לעשות מחקר, אנחנו נממן אותך. חברים מהכיתה שומעים שאביחי חולה ומתגייסים. והעסק, כן, הכיוון עסקי לגמרי, מקבל תאוצה. קבוצה אחת אחראית על הפצת המודעות למחלה, אחרת על המחקר, השלישית על גיוס כספים. מודעות, מחקר, מימון, שלושת הממים, זו הדרך למצוא את התרופה למחלה. המחקר נכון להיום הוא די מייאש, הוא די מתפקד איתם. נכון להיום קיימת בשוק רק תרופה אחת שאושרה לטיפול במחלה, והתרופה הזאת הוכיחה שהיא מעריכה
את יכולת הנשימה של האדם לשלושה חודשים בלבד. המחלה מתקדמת, ריקי כבר איבדה את היכולת לדבר, אבל זה לא מונע ממנה חיים, אולי אפילו מדרבן אותה למצות כל דקה. היא מנהלת את מכון היופי שלה, בלי קול אבל ביד רמה, מחייכת לכל הכוחה שנכנסת ומפטפטת בעזרת הפעם. אנחנו חברות מהצבא, שירתנו יחד בצבא הקיבה 30 שנה. ואנחנו בעצם אס כל הזמן במחשב, אנחנו פעם בשבוע עושות לנו כיף כל מסעדות, פופים, לא פסטות. זה בסדר, היא ממש חזקה, אני חושבת שהיא מחזקת את כולנו. אני יודעת שזאת מחלה של ניוון שרירים מאוד קשה, ופוגעת לאט לאט בכל הגוף. זו מחלה קשוחת מרפא, ושלא מסורת כל פעם. לא יודעת, אני נראית לי כזאת חזקה, אני כל כך... עדים מזה. כך נראים מפגשי יום שלישי אצל דוד בבית. יושבים ומחברים בין משקיעים לחוקרים. בורסת ALS הם קוראים לזה, כבר מעודדים מהצלחות ראשוניות, הם בדרך להשיג מלחמה. שיפוי האמריקאי, אתה צנות ממקרות. אפילו כל בוקר אתה שתפת לרצי האתרות, רואה מה יש לך, מה צפה לך עתיד. ו-ALS היא צנות ממקרות, זה לא בקבקים. דווקא בימים שבהם מאושר חוק המתת החסד, חוק שנולד בשל המחלה הזו, שבה אנשים ביקשו ומבקשים לקצר סבלם, דווקא בימים האלה תראו בינינו אנשים שעומדים תמיד אדום, וכתוב עליו, התקווה גדולה מהפחד. עזרו לנו למצוא את התרופה הם מבקשים, אנחנו מנסים לחיות. אני יודע שאני לא אמות מאלף, אני נמצא תהיה תרופה, אם אני... הדברים שלי מגיעים אותה יום קודם, אז מצוין, זה התפקיד שלנו. אבל תהיה תרופה ואני אקבל אותה. אתה תבורים. יפה.